פרחים ושתילי תבלין וכל מיני דברים שקניתי שהייתי צריכה לשתול, להעביר לעדניות. אז לקחתי קצת אדמה, העברתי אותם יפה, שקטתי אותם. אחרי שסיימתי להשקות, עברתי אותם לשולחן, תוך המרפסת הסגורה שלנו, והחלטתי לשתול קצת פלפל צהוב. לקחתי קרטון ביצים וכשלוש כוסות של אדמת גן. פיזרתי בתוך התבנית של הביצים, ואז נתקעה המצלמה. עוד לא רואים שאני מפזרת גם קצת זרעים מעל האדמה. מכסה בשכבה מאוד מאוד קטנה של אדמה ומשקה במים. צריך לשים את זה בשמש וזה יתחיל לצמוח. וזהו לעכשיו, תודה שצפיתם. מוזמנים להמשיך לעקוב. Bye.